חשוב להתחיל תמיד, אני חותך את זה כמה שיותר קובייה, כי כמה שזה יותר קובייה, יותר נוח לי לחלק את זה לפי העין. חצי, וכל חצי לחלק לשלוש רצועות. יש לי 6 כאלה. בבקשה. כאן כבר יש לי מחולקים את הרצועות, נעשה שפיץ קטן באמצע, נניח אותם אחד ליד השני. עכשיו, קצה אחד, אני מחבר את כל השישייה, נותן צביטה. קצה אחד החוצה, קצה שני לצד שני. אני אפתח, שיהיה לנו 2 צמות בכל צד. העליון ייכנס לאמצע, הלפני האחרון הזה יצא החוצה. זה ייכנס לאמצע, זה יצא החוצה. זה ייכנס לאמצע, הלפני האחרון יצא החוצה. אמצע, לפני האחרון החוצה. אמצע, לפני האחרון החוצה. אמצע, לפני האחרון החוצה. אמצע, לפני האחרון החוצה. וחוזר חלילה. וחוזר חלילה. בסוף תמיד יש תחושה שאין לנו מספיק בצק כדי לעצב. אין שום בעיה. אנחנו נעשה כמה שיותר, כמה שאפשר. ואת הקצה פשוט לשני הצדדים ניתן לו סטופ. סטופ, ויש לנו פה חלה מצוינת. חלה של 6, יפה וטובה, ושבת שלום ומבורכת.